בספר שלי, מרוס ניר, הבאתי סיפור על יהודי קדוש, קראו לו בעל העקדת יצחק. זה הכינוי, השם שלו זה רבי יצחק מנחם מאלכסנדר. יהודי צדיק שהיה בתקופת השואה. שמרו את הסיפור עליו. התלמידים שלו רצו להבריח אותו שהם שמעו על השואה. השואה פרצה והגרמנים התחילו לחפש אותם את היהודים. הם היו בפולין כמדומני. והוא ניסה, מה שנקרא, אתה יודע, להיות עם התלמידים כמה שאפשר, אבל הם הוציאו לו פספורטים ועניינים, כרטיסי טיסה, ניסו להבריח אותו, שיברח, שינצא לרב. היה לו קשה, הוא לא היה מוכן לברוח, הוא אמר, מה, אני אשאיר את התלמידים לבד, הם יתפסו ואני אלך. אז שמו אותו במחתרת, באיזה מקום. הכביאו אותו. יום, יומיים, חודש, חודשיים, הכביאו אותו הרבה הרבה זמן, עד שבממש, ממש, ממש, אתה יודע, ככה, בדרך לא דרך, עלו עליו, תפסו אותו, למחנה השמדה, לא פחות ולא יותר, טרבלינקה. זה מה שנקרא התחנה האחרונה של מי שמגיע למחנה הזה. זה כבר לא מחנה העבודה, זה מחנה של מוות. הוא מגיע לשם, והוא רואה שם את הקהילה שלו. קהילה שלו, חלק ממנה שעוד לא מתו, נמצאים שם. ואז הם אומרים לו לרב, הרב, חיזקת אותנו שהיינו בחוץ. נתת לנו דברי תורה, דברי אמונה. זה קל להגיד, גם כשיש חושך, יש אור, זה קל. כשבן אדם נמצא בחושך, בוא תגיד לו, עכשיו תראה את האור. קשה מאוד. הם אמרו לו, כבוד הרב, בחוץ חיזקת אותנו בדברי תורה אדירים, מהירים, זורחים. האם הרב יכול לחזק אותנו פה? הרב, תראה מה אנחנו עוברים, עם ישראל עובר. זה יום יום. יום יום, תראה. לא תקום צרה פעמיים, רק מה שעברנו בשמחת תורה עד היום, אנשים רועדים, פותחים את הדלת, מסתכלים, שגר בדירות קרקע. כל הזעקה אנשים, בצדק, מובן. אנשים מפחדים ממה שהם עברו, מה שהם חוו, חסו לחרדות, זקנים. הם שם כל יום, ואין צבא לקרוא לצבא, זה שם הגרמנים שולטים עליהם, נאצים. הם אומרים לרב, אתה יכול לחזק אותנו פה? תן לנו פה חיזוק באמונה. נו! ואז הרב אמר להם, תקשיבו לי טוב, אהוביי. תקשיבו לי, כי זאת נקודה חשובה. אמר להם הרב, כתוב בפסוק, להגיד בבוקר חסדיך ואמונתך בלילות. להגיד בבוקר חסדיך ואמונתך בלילות. אמר להם, מי יכול לפרש לי את הפסוק? מה זה להגיד בבוקר חסדיך? מה זה חבר'ה להגיד בבוקר חסדיך? מי יכול להגיד לי? כשאדם טוב לו בחיים, שמח לו בחיים, יש לו אור בחיים, תגיד לך את החסדים של השם, תגיד לי תודה. יופי. ממשיך הרב ושואל אותם, זה חלק ראשון מן הפסוק. מי יכול לפרש לי את ההמשך? ואמונתך בלילות. מה הפירוש? יש פה חלק מהצדיקים שפרשו, שכשחושך לאדם, פה נמדדת האמונה של האדם. נכון? ככה אמרנו. אמר להם, אם זה ככה תרצו לו, אם זה כדבריכם, איך היה צריך להיות כתוב? ואמונתכם בלילות. אבל איך כתוב? ואמונתך בלילות. אמונה של מי? אמר להם הרב, תדעו לכם. כל פעם שיורד ניסיון על האדם בעולם הזה, שמירת הברית, זוגיות, בשלום בית, בחינוך הילדים, שמירת שבת, כל ניסיון שיורד על בן אדם, צער, רפואה, משהו בבריאות, כל פעם שיורד על הבן אדם צער, קושי, ניסיון, למעלה, המלאכים הרעים אומרים לבורא עולם, הבן שלך הולך ליפול בניסיון, והקדוש ברוך הוא מאמין בך ואומר, הוא יעמוד בניסיון. ואמונתך של הקדוש ברוך הוא בלילות כשאתה נמצא בניסיון חשוך. השם מאמין בך שתעמוד בניסיון. הוא עומד למעלה ואומר, הבן שלי יעמוד בניסיון. אמר להם, בעל העקדת יצחק, וגם כאן, אף על פי כל מה שאנחנו רואים פה, השם מאמין בנו שנחזיק בו בביטחון ובאמונה, ולא ניפול לידיו לרשת של יצר הרע. תקשיבו לי טוב. כל בוקר אנחנו אומרים, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה, פסיק. מה המשך? רבה אמונתך. מה זה בחמלה, פסיק רבה אמונתך? כשהאדם עולה לישון, אומר הזוהר, למה נותנים ידיים בבוקר לפי הזוהר? כי אדם תואם טעם איתה, בשינה. אז אדם עולה לישון, כביכול יש איזה טעם איתה, הוא כביכול חלק ממנו מת, כביכול, מין טעם איתה. וכשהנשמה עולה לשמיים, מלאכים לא טובים אומרים לבורא עולם, אל תוריד אותו! הוא עוד פעם ירד למטה, עוד פעם מתחצף להורים, עוד פעם הוא מזלזל באשתו, עוד פעם הוא הולך בגאווה כאילו מי הוא, למה לא שמעת לי, למה לא עשית לי, למה... הוא לא מניח תפילין, הוא מניח תפילין אחרי 7 שעות.
תוריד אותו, מה אתה מוריד לו את הנשמה? הוא מחלל שבת, הוא יקום בבוקר יום שישי, הוא שבת, הוא קם, הוא מדליק אש. מה אתה מהיר אותו? בורא עולם אומר למלאכים הלא טובים, אני מאמין בו שהיום שאני אתן לו את הנשמה, הוא יחזור בתשובה. בחמלה, פסיק, רבה, אמונתך שלך, שאתה מאמין ושאני אחזור בתשובה.